זה הכל. אני רק רוצה שתי דקות. טוב, תעלה למעלה. תעלה למעלה. אדוני. תעלה למעלה, אמרתי. תעזוב את הכל, תעלה למעלה, תתרחק לכיוון הצומת. קיבלנו אישור, אף אחד לא ירים יד, אף אחד לא ירים יד עלינו, קדימה, לך אחורה, שתוק, אף אחד לא ירים יד, לזוז אחורה מיכאל, דברו עם הקצין למעלה, אני לא אשתוק, אל תצעק עליי, עכשיו אני לא לבד, אני לא צעקתי, מה צריך עליי, צורתי בתוכתך, אני צעקתי עליך, כן אמרת תשתוק, אני צעקתי עליך, הלאה, בסדר, אז נראה, להעיף את כולם, حلوات صورك يا انس الذي قد وفادى والذي اخرج المرعى فسا الا ما شاء الله انه Michael!